תלמידים, נתן וחלב, אתם בני יהודה. אתם בני יהודה. יעל ודבורה, אתן בנות ראובן. בנות ראובן. בני יהודה, בנות ראובן. בני יהודה ראשונים. קראו. מה זה? קו. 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 טוב. אחת לבני יהודה. בנות ראובן. טוב, אחת לבנות ראובן. יפה, צו. צו. בנות ראובן. רע. טוב. רע. זו. לא, זה. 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 טוב. זה. אז. אז. טוב. אז. בני יהודה. מה הדבר הזה? עץ. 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 טוב מאוד. עץ. בנות ראובן, מה הדבר הזה? קרנה. טוב. טוב. בני יהודה. זאת. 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 טוב. בנות ראובן. אתם יודעים? אוף. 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 יפה. יפה. אוף. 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 בני יהודה. מה הדבר הזה? קראו. ענן. טוב. ענן. בנות ראובן. קרנה. כוס. כוס. טוב. בני יהודה. נער. נער. טוב מאוד. בנות ראובן. מה הדבר הזה? אוזן. אוזן. טוב מאוד. אוזן. צאן. צאן. טוב. בנות ראובן. אריה. אריה. Jaarja. Jaar. Karov. Ach. Lo. Lo jaarja. Lo aarja. Jaarja. Bnei Yehuda. Zaken. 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 Benot Reuven. Ehad. Tov. Ehad. Tov. Nahal. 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 Tov. Nahal. Nahal. Beten. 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 Tov. Beten. Bnei Yehuda. Hamesh. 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 Tov. Benot Reuven. מה הדבר הזה? כיסא. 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 נראה. כיסא. כיסא הוא. כיסא. טוב מאוד. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. נתן אלוהים את בנות ראובן ביד בני יהודה. רע מאוד. רע מאוד. טוב מאוד. רע מאוד. הקץ. טוב. תלמידים טובים אתם. לכו לשלום.